בסרטון הזה נכיר את תהליך הפוטוסינתזה באופן כללי וראשוני, ובסרטונים שאחר כך נדבר על החלק הראשון של הפוטוסינתזה, שהוא תהליך הזרחון באור, באנגלית פוטופוספוריליישן, ויצירת ATP. הפוטוסינתזה הוא מסלול מאוד מאוד חשוב של ביוסינתזה של גלוקוז. במסלול הזה של הפוטוסינתזה מיוצר חומר אורגני, גלוקוז, מחומרי מוצא אנאורגניים, CO2 ומים, והתהליך הזה מתבצע תוך כדי פליטת חמצן בעזרת אנרגיית האור, בדרך כלל בטבע זו אנרגיית האור שמגיעה מהשמש. המשוואה הכללית של הפוטוסינתזה רשומה כאן למעלה. CO2 פלוס מים בנוכחות אנרגיית אור, כלומר התהליך תלוי באנרגיית אור, ואלה המגיבים של התהליך, והתוצרים הם פחמימה, CH2O, ואנחנו יודעים כבר שעל מנת שזאת תהיה פחמימה, זה חייב להיות לפחות 3 פעמים, כלומר מספר הפחמנים חייב להיות לפחות 3, וחמצן, כלומר פחמימות נוצרות מ-CO2 ומים, וחמצן נפלט בנוכחות אנרגיית אור, או התהליך תלוי באנרגיית אור. התהליך עצמו הוא תהליך מורכב, ואנחנו בהדרגה נלמד את השלבים שלו. אבל אם מסתכלים על המשוואה הכללית של מגיבים ותוצרים בתהליך הפוטוסינתזה, אנחנו יכולים לראות שהיא הפוכה בדיוק מהמשוואה הכללית של תהליך הנשימה התאית. תהליך הנשימה התאית הוא תהליך שבו פחמימות בנוכחות חמצן שחיוני לתהליך מתפרקות, מתחמצנות חמצון מלא ל-CO2 ומים. התהליכים אינם תהליכים הפוכים זה לזה, יש ריאקציות שמשותפות לשני התהליכים, אבל מבחינת מגיבים ותוצרים אלה הם תהליכים שהפוכים מבחינת המגיבים והתוצרים שלהם. אם נחשוב לרגע על מה תפקידו של החמצן בתהליך הנשימה התאית, דבר שאנחנו כבר יודעים בשלב הזה של הלימודים, איך נוצרים המים בתהליך הנשימה התאית, מאיפה נפלט ה-CO2, מה מקורו של ה-CO2 שנפלט בתהליך הנשימה התאית, אנחנו נדע לענות גם על השאלות של מה קורה בפוטוסינתזה, למשל מדוע נוצר חמצן ומה מקורו של החמצן שנוצר בפוטוסינתזה, מה יכול להיות תורם האלקטרונים לפוטוסינתזה, מה מקורם של פחמני הפחמימות שמתקבלות בפוטוסינתזה. כיוון שהתהליכים מבחינת מגיבים ותוצרים הם הפוכים, הידע שלנו על תהליך הנשימה התאית יאפשר לנו לנחש ניחוש מושכל מה התפקידים ומה חומרי המוצא בתהליך הפוטוסינתזה. באיור הזה אנחנו רואים את שני החלקים העיקריים בתהליך הפוטוסינתזה. בחלק הראשון של הפוטוסינתזה נקלטת אנרגיית אור, ואנחנו נראה אחר כך איפה היא נקלטת. מולקולות מים משמשות כתורם אלקטרונים לתהליך. מולקולות המים עוברות ביקוע לאלקטרונים, שאנחנו נראה מה קורה איתם, לפרוטונים, שנראה גם מה קורה איתם, ולחמצן. האלקטרונים והפרוטונים משתתפים פה בתהליך בחלק הראשון של הפוטוסינתזה. החמצן הוא בעצם תוצר לוואי, והוא נפלט כחלק
אין בו צורך מתוך מולקולות המים. בשלב הראשון של הפוטוסינתזה מתקבלים נשאי אנרגיה. נקדים ונאמר, נשאי אנרגיה שמתקבלים בשלב הראשון של הפוטוסינתזה הם ATP ונשא האלקטרונים NADPH. שני נשאי האנרגיה האלה משמשים בשלב השני של הפוטוסינתזה, שבו נוצרות פחמימות מ-CO2 ומים. אז השלב השני של הפוטוסינתזה כולל את סינתזת הפחמימות, תוך שימוש באותם נשאי האנרגיה שהתקבלו בחלק הראשון של הפוטוסינתזה. מקור הפחמנים של הפחמימות שנוצרים בפוטוסינתזה הוא פחמן אנאורגני, CO2. נסתכל שוב על המשוואה הכללית של הפוטוסינתזה, וכעת נחלק את הפוטוסינתזה לשלבים העיקריים שלה, שבעצם נחלק את כל אחד משני השלבים שראינו קודם לשני שלבים, לשני תת שלבים. אז מה הם השלבים העיקריים בתהליך הפוטוסינתזה? שלב ראשון, בליעת אנרגיית האור על ידי קלורופיל. הקלורופיל הוא פיגמנט ירוק שנמצא בעברונים מיוחדים בתאי צמחים שנקראים קלורופלסטים. השלב השני של הפוטוסינתזה הוא הפיכת אנרגיית האור הנראה, זה שנקלט, האנרגיה שנקלטה בקלורופיל, לאנרגיה כימית שמנוצלת ליצירת NADPH ו-ATP תוך פליטת חמצן. שני החלקים האלה, שני התהליכים האלה, מתרחשים באור. הם תלויים באופן ישיר באנרגיית האור, והם בעצם החלק הראשון של הפוטוסינתזה שראינו קודם, שהגדרנו אותו כקליטת אנרגיית אור וקבלה של נשאי אנרגיה. השלב הבא של הפוטוסינתזה הוא ניצול האנרגיה הכימית שהתקבלה בחלק הקודם ונאגרה ב-NADPH וב-ATP, ניצול האנרגיה הכימית הזו לחיזור CO2 לחומר שנקרא 3-פוספוגליצרט. התהליך הזה מתרחש בשרשרת של ריאקציות שנקראת מעגל קלווין. ומעגל קלווין, הריאקציות של מעגל קלווין לא תלויות באופן ישיר באור, הן כן תלויות באותם תוצרים שהתקבלו בריאקציות שתלויות באור. השלב האחרון של הפוטוסינתזה היא הפיכת 3-פוספוגליצרט לגלוקוז במסלול שהוא בעצם כמעט זהה למסלול הגלוקונאוגנזה. אז שני החלקים שרשומים פה בירוק הם מה שהגדרנו כחלק הראשון של הפוטוסינתזה, בליעת אנרגיית אור וקבלת נשאי אנרגיה, והחלק השני הוא החלק של סינתזת הפחמימות תוך שימוש באותם נשאי אנרגיה שהתקבלו בחלק הראשון. מקור הפחמנים של הפחמימות שמתקבלות בפוטוסינתזה הוא פחמן אנאורגני מ-CO2. האיור הזה מדגים לנו בצורה פשוטה איך אנרגיית השמש משמשת כמקור האנרגיה לכל התהליכים הביולוגיים שמתרחשים על פני כדור הארץ. אז היצורים הפוטוטרופים, מקור האנרגיה שלהם הוא האור, אז פוטוטרופים, מקור האנרגיה שלהם הוא האור, הם קולטים את אנרגיית האור מהשמש. מבחינת מה שאנחנו מכירים מדובר בצמחים וכמה קבוצות של חיידקים, והם הופכים את אנרגיית האור לאנרגיה כימית, ומנצלים את האנרגיה הכימית הזאת ליצירת פחמימות מפחמן דו-חמצני ומים. בתהליך הזה הם פולטים חמצן.
התאים ההטרוטרופיים או היצורים ההטרוטרופיים מנצלים את הפחמימות האלה שנוצרות על ידי היצורים הפוטוסינתטיים, על ידי כך שהם אוכלים את הצמחים, ומחמצנים את הפחמימות ל-CO2 ומים. ובכך היצורים ההטרוטרופיים מקבלים את האנרגיה הדרושה להם לפעילותם, לחיים שלהם. ה-CO2 והמים נקלטים על ידי היצורים הפוטוסינתטיים, שהם משתמשים בהם לסינתזת פחמימות. אז כך אנרגיית השמש בעצם מהווה את מקור האנרגיה לכל התהליכים הביולוגיים שמתרחשים על פני כדור הארץ, כמובן אלה של היצורים הפוטוסינתטיים וגם אלה של היצורים ההטרוטרופיים. נזכיר רק שהמונח הטרוטרופי מתייחס לאורגניזמים או לתאים שמקור האנרגיה שלהם הוא מחמצון מזון, והפוטוטרופים הם אורגניזמים שמקור האנרגיה שלהם הוא מאנרגיית האור. כאן אנחנו רואים שוב את חלוקת הפוטוסינתזה לשני שלבים, כפי שהגדרנו בהתחלה. אז נדבר על זה שוב. אנרגיית האור מהשמש משמשת כמקור האנרגיה לריאקציות התלויות באור, לחלק הראשון של הפוטוסינתזה. החלק הזה מתרחש רק כאשר הצמחים מוארים, ובחלק הזה מתקבלים נשאי האנרגיה NADPH ו-ATP. בחלק הזה גם נפלט החמצן, שהוא תוצר לוואי, שמה שנשאר ממולקולות המים שמשמשות כתורם אלקטרונים לתהליך שבו מתקבלים NADPH ו-ATP. אז בריאקציות האור של הפוטוסינתזה נוצרים ATP ו-NADPH, נשאי אנרגיה. החלק השני של הפוטוסינתזה הוא חלק שנקרא ריאקציות הטמעת פחמן, Carbon Assimilation Reactions. בחלק הזה נעשה שימוש ב-NADPH וב-ATP שהתקבלו בחלק הראשון בריאקציות האור, כדי לסנטז פחמימות מ-CO2, כלומר ה-CO2 הוא מקור הפחמנים של הפחמימות שנוצרות בריאקציות הטמעת הפחמן. בתוך השלב הזה של הטמעת הפחמן יש ריאקציה אחת מורכבת שהיא ריאקציה של קיבוע פחמן. הריאקציות האלה לא תלויות באופן ישיר באור, אבל הן משתמשות בתוצרים של ריאקציות האור. לכן ברוב היצורים הפוטוסינתטיים הן למעשה, גם החלק הזה למעשה מתרחש רק באור. ישנם צמחים שעוקפים את התהליך הזה, אבל למרות שאין תלות ישירה באור, בפועל הריאקציות האלה מתרחשות בעיקר באור. בריאקציות הטמעת הפחמן, ה-ATP וה-NADPH משמשים לחזר CO2 ליצירת בהתחלה טריוז פוספט, כלומר פחמימות בעלות 3 פחמנים, ובהמשך התהליך נוצרות מהפחמימות האלה פחמימות בנות 6 פחמנים, גלוקוז, וממנו הדו סוכר סוכרוז, הרב סוכר עמילן, וחומרים נוספים שמתקבלים בצמחים מגלוקוז. כאשר יש שימוש ב-NADPH וב-ATP, הם הופכים ל-NADP+, ו-ADP וקבוצת פוספט, ששוב משמשים באנרגיות האור כנשאים שקולטים אליהם אלקטרונים וקבוצות פוספט, נשאי אנרגיה שמתקבלים שוב, וכך המעגל הזה חוזר על עצמו שוב ושוב בתהליך הפוטוסינתזה.
אז בסרטון הזה עשינו היכרות ראשונית עם תהליך הפוטוסינתזה, ראינו מה המגיבים ומה התוצרים שלו, חילקנו את התהליך לשני חלקים, או הכרנו את שני החלקים העיקריים של תהליך הפוטוסינתזה, והכרנו בקצרה גם את החלוקה בתוך כל אחד משני השלבים האלה לשני שלבים נוספים. בסרטון הבא נדבר על המקום בתא, על העברון בתא שבו מתרחש תהליך הפוטוסינתזה, ונתחיל להכיר את החלקים החשובים של העברון הזה.